ולו היה לי ילד קטן שחוט עלים ונערום לאחוז בידו ויקרא לו רחל זה גם המשפחה שלי. אז אבא של רחל, איסרלב, נחטף בגיל צעיר על ידי שליחים של הצאר ניקולאי וגדל במשפחה רוסית, פרוגוסלבית, עד גיל 18 ושירת 25 שנים בצבא הצאר, לרבות במלחמת קרים. ואחרי שהוא השתחרר בגיל 50, אז תחום המושב לא חל עליו, כי מי שמשרת בצבא יש לו כל הזכויות, גם אז וגם היום. ובכן הוא נשא אישה וירד, אם אפשר לומר, ירד לסיביר, היה סוחר פרוות דובים ונעשה עשיר גדול מאוד. האישה ילדה לו 4 ילדים ונפטרה, ואז הוא התחתן עם האישה שנייה, ביתו של הרב של קייב, שזה המשפחה, מה שנקרא, לא יודע, בתרבות של היהודים מרוסיה, אולי לא רק מרוסיה, דם כחול. זאת אומרת, המשפחה, נקרא לזה אליטיסטית ביותר מבחינה תרבותית ברוסיה, וזה משפחת מנדלשטם. זאת אומרת, אשתו של איסרלב היא סוניה מנדלשטם. ומנדלשטם, כבר נגיד הסבא של הסבא שלה היה יועץ סתרים של אלכסנדר הראשון בתקופת מלחמות נפוליאון. והדוד שלה היה חבר קרוב של הרצל ונשיא הקונגרס הציוני השביעי וגם נשיא ההסתדרות הציונית הטריטוריאלית. והיו עוד כמובן אוסית מנדלשטם, שיש טוענים שהוא המשורר היהודי בכלל החשוב ביותר במאה ה-20. אז הוא נשא אישה את סוניה מנדלשטם. היא הייתה צעירה ושאלו אותה חברותיה, מה התחתנתי עם הזקן הזה? אני רק רוצה להסב את תשומת לבכם שבמאה ה-19 גיל 55 זקן, אז היא אמרה, ריחמתי על העיתונים. עכשיו סוניה הייתה אישה מיוחדת, בשביל להבין את המיוחדות שלה אתם צריכים ללכת לנתיבות. בנתיבות יש כל מיני צדיקים, הרב פינטו והרב רנטגן, ואימא של רחל הייתה במובן הזה צדקת. מה זה נקרא צדקת? מכל רוסיה היו באים אליה ומתייעצים איתה, ומה לעשות ואיך להתרפא ואיפה ללמוד וכיוצא באלה. והנה אחד הסיפורים במשפחה, שיום אחד עם חברותיה היא הלכה יותר מאוחר בפולטבה, בסופו של דבר התיישבה משפחה בפולטבה, ורחל עם חברותיה הלכה ברחוב, והגיעו לבניין, בבית בבנייה, ועל הפיגום עמד פועל רוסי. הוא צעק עליה ברוסית, יהודיה מלוכלכת, והיא פרצה בבכי. ואז שאלו אותה חברותיה, מדוע את בוכה? מה אכפת לך שהגוי הזה אומר עלייך מלוכלכת? יהודיה מלוכלכת, אז היא אמרה משום שעוד שעתיים הוא ייפול מהפיגום וימות, וכך היה. זאת אומרת, הן החליטו שהן ייכנסו לגן הילדים של הדודה של סמך יזהר, שהיא הייתה גננת, והן נדרו נדר לא לדבר בשום שפה אלא עברית שאותה הם ילמדו בגן הילדים, אלא שעה אחת ביום, שיש סידורים, אבל שעה אחת ביום במקום הסידורים דקלמו את פושקין. בכל מקרה במשך שנה הן השתלטו על העברית, והם היו גם אטרקציה ברחובות, למשל צעירי רחובות, ולא צעירים, הם יצאו לעבוד בכרם, בפרדס, ובערב בשעה 5-6 לא היו הולכים הביתה, אלא היו הולכים לבית, לבניין ששם התגורו 2 אחיות בקומה שנייה, בינתיים האבא שלח להם פסנתר, והן כל רחובות שמעו קונצרט ב4 ידיים. וזה היה איזה מין תרבות ברחובות גבוהה מאוד. אחרי שנה היה כנס של החלוצים ברחובות, והמנהיג, האידיאולוג, היה אהרון דוד גורדון. וגורדון דיבר באותו כנס על דת חדשה, על דת העבודה. טוב, אני לא אכנס עכשיו לפרטי פרטים על דת העבודה, כי זה מעבר לזמן שהוקצב לי, אבל מי שלא יודע לא יודע, חוץ מזה אפשר לקרוא בספר, אני מתאר פה את הכל, וגם כמובן דת העבודה מדברים עליה במקומות אחרים. רחל החליטה להצטרף לדת העבודה. במובנים היא יותר ממשוררת לאומית.
היא סמל, אם אפשר לומר, סמל לאומי. קודם כל נתחיל מהסוף. יש בארץ הזאת כל מיני קברים של צדיקים, שכל מיני אנשים דתיים נוסעים ושם מתפללים. אבל יש רק קבר אחד חילוני שלא ממומן ולא מטופל, אלא בבית הקברות בכנרת יש קבר של רחל המשוררת, שעשרות שנים, זה אני אומר לכם כאחד שבכל זאת בעניינים האלה, אין יום שלא באים אליו תלמידים ומבוגרים ומחוץ לארץ, וזה מקום של עלייה לרגל. נשאלת השאלה, מה עולים לרגל? סימן שבכל זאת היא דמות מרכזית, אפשר להגיד, בתרבות העברית. ונשאלת השאלה מה? ולפי דעתי הסיפור הזה הוא הסיפור של העשור השני של המאה ה-20, שאז עוצבה התשתית התרבותית של, נקרא לזה, של היישוב ושל המדינה, אם אפשר לומר, הציונות ההומניסטית. והרעיון... אחוז בידו ולפסוע לאט. רחל בין היתר, כיוון שהמחשבה הייתה שהחברה החדשה והאדם החדש יהיו חקלאים, אז החקלאות הייתה פרימיטיבית, אז רחל החליטה שצריך שהחקלאות תהיה מתוחכמת, ובשביל חקלאות מתוחכמת היא נסעה לטולוז בצרפת ולמדה חקלאות בטולוז במשך שנתיים. זאת אומרת, רחל סיימה את לימודי החקלאות מ-1913 עד 15, אבל פרצה מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה, בין היתר רוסיה הייתה בצד אחד וטורקיה בצד שני, לא יכל לחזור לארץ ישראל משום שהיה דרכון רוסי. ואז כיוון שכמו בכל המלחמות, אפילו במלחמה הנוכחית, באים ואומרים, לא, מחר זה ייגמר, מחר זה ייגמר. מלחמת העולם הראשונה, שעכשיו זה כבר 100 שנים, מה דובר? היה עוד חודש, עוד חודשיים, אז בינתיים רחל נסעה לרוסיה, זאת אומרת לאוקראינה, והיא באה לבית של אחותה, שהיא סבתא שלי, בקרימינצ'וק, מי ששמע שם כזה, והם התגוררו, שם אמא שלי שם נולדה, והיא הייתה זמן מה בבית של סבא וסבתא שלי. אבל בין היתר היא הייתה בדת העבודה. בדת העבודה היא לא רצתה להיות פרזיטית. למה אני אומר פרזיטית? כי אמא שלי למשל, כל חיי, לא כל חיי, בגיל צעיר הייתה אומרת לי פרזיט. לא הבנתי, למה אני פרזיט? נו, ברור, מי שבדעת העבודה חושב על מי שלא עובד, על חי על חשבון אחרים, נו, ילד חי על חשבון אחרים, אבל זה כנראה היה בניגוד לדעתה של אמי, אז למדתי את הביטוי פרזיט. רחל לא רצתה להיות פרזיטית, אז היא רצתה לעבוד. נו, איפה היא תעבוד? אז באותו זמן במלחמה היה בית יתומים של יתומים יהודיים שהוריהם נהרגו במלחמה במקום שנקרא ברידיאנסק. ויש תמונה גם של רחל בברידיאנסק, הנה, ושם היא חלתה בשחפת. אז נכון שהריאות שלה אולי לא היו חזקות כל כך, ובגיל צעיר היא כנראה חלתה בדלקת ריאות, ואימא שלה נפטרה משחפת, אבל הרבה אנשים אז נפטרו משחפת, ולפי מה שאומרים גם בעתיד, כי בינתיים החיידקים התגברו על האנטיביוטיקה כידוע, או שמעתם על זה, אבל היה לנו איזו תקופה בלי שחפת. בכל מקרה רחל חלתה בשחפת, ואז חשבו שאפשר להתרפא משחפת בקומיס. מי יכול להגיד לי מה זה קומיס? חלב סוסים, נכון? אז שלחו אותה לקרים או לבקור, לשתות חלב סוסים, אבל לא הבריאה. בינתיים הגיעה 1919 והסתיימה המלחמה, ורחל באונייה הראשונה שחזרה לארץ ישראל, רחל חזרה ארצה. ואני מקבל יום אחד טלפון, ומישהו בצד השני של הקו אומר לי, רחל אהבה אותי. ב-1970, שרחל נפטרה ב-31, זאת אומרת שרחל אהבה אותו, אז אני אומר, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, יש לי תמונה, ושם כתוב, אהובי תזכרני, או תזכור אותי. בליבי חשבתי, בטח לרבים יש תמונה כזאת, בעיה לתת לאנשים תמונה ולכתוב אהובי או משהו. בכל מקרה הוא אמר לי, אתה רוצה לפגוש אותי? אמרתי, בוודאי, למה לא? אני מוכן לפגוש כל אחד. אז
נתן לי את הכתובת שלו, רחוב עזרא מספר 8 ברחובות. נו, נסעתי לרחובות ובאתי נחלות, ושם היו עצי אשכוליות או אשכוליות אדומות. בליבי חשבתי שכשאני אחזור אני צריך לקחת כמה, זה נראו לי כל כך יפה. באתי לבית לא כמו היום, אומנם עם 3 מפלסים, אבל בית של מושבה, לא של קיסריה. והנה פתחה לי את הדלת אישה יפה, מבוגרת, יפה, הייתי אומר בת 80 בערך, אבל ראו שאתה יפה. לימים אני יודע שהיא נחשבה לאישה הכי יפה בעלייה הראשונה. נו טוב, עלייה ראשונה זה לא עלייה שנייה. אחת בשם גרה. ובכן משפחת גרה, שהיא הייתה נשואה, נו אולי ניחשתם, לנקדימון אלטשולר. אז אני אומר לאותה, נדמה לי גם שמה רחל, אבל לא בטוח. אני אומר לה, נו באתי לנקדימון, אז היא אומרת לי, נקדימון לא גר פה. לא גר פה? איפה נקדימון גר? בלול. בלול נקדימון גר? איזה מין דבר זה? איפה זה הלול? אז היא אומרת, בקצה הנחלה. נו, טוב, אז זה לא כמו היום, נחלה זה 50 מטר, הנחלה הייתה נחלה, כמו במושבים, כמו ביחיני, שמעתם במושב כזה? שם יש נחלות עוד לא מכרו את הקרקע. אז אותו דבר היה גם ברחובות. הלכתי, והגעתי באמת למין מבנה קטן כזה, שפעם היה לול, אבל בינתיים שופץ, והתברר שבעל הבית גר בלול. נו, יצא לקראתי בעל הבית מעל גיל 80, ודיברנו קצת, וסיפר לי פה, סיפר לי שם, והתיידדנו. ומאז אחת לחודש היינו נפגשים, הוא אהב לאכול, כמובן, אנשי עלייה ראשונה, בוודאי, שאוהב לאכול, והוא היה לוקח אותי אפילו למסעדה ברמאללה, תראו לכם, אבל בדרך כלל ביפו. ואחרי שכבר קצת ככה התקרבנו, וחלק מהסיפורים שלי בספר הזה, שירי רחל סוד קסמם, זה מנקדימון. אני אמרתי לו, תשמע נקדימון, אתה בכל זאת, יש לך משפחה, והבן שלו עוד היה פעם תת-אלוף, והיה המזכיר של מפלגת מולדת, ויש לו נכדה שהיא דוקטור לקבלה, ויש לו בן או נכד שזה חברה של מניות וכו', אלטשולר שחם נדמה לי. מה אתה גר בלול? למה אתה גר בלול? אז תסביר לי נקדימון, תשמע אותי. רחל נפטרה ב-1931. ב-1936 פיתחו את האנטיביוטיקה. עכשיו, אילו היא הייתה חיה עד 36, היא הייתה חיה עד היום. ואני מאשים את עצמי שלא טיפלתי בה. וכיוון שלא טיפלתי בה, אז אני מעניש את עצמי וחי בלול. נו, תסכימו איתי, זאת אהבה. תשמע קולי רחוקי שלי. ותשמע קולי רחוקי שלי יש סיפור. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם הערה כללית. ברור שכמו עניין רשומון, יש לי את הגרסה שלי, אבל יש על רחל, יש כמה ספרים ויש כל מיני גרסאות. וברור שמה שאני אומר, אחרים יכולים לכתוב גם דברים אחרים, כל מה שאני יכול לספר זה מה שאני חקרתי ומה ששמעתי במשפחה, שזה די אותנטי, ובדרך כלל רוב האנשים אחר כך מעתיקים את מה שאני אומר. אבל יש כאלה שאומרים גם דברים אחרים, כמו במקרה הזה. ובכן הסיפור הוא כזה, לפי אמא שלי. אמא שלי הייתה לוקחת מרחל את השירים, על נייר, בארון או בעט, ומביאה לבית דבר, ובדבר האורחים היו ברל כצנלסון וזלמן שזר, נותנת להם וביום שישי המתפרסם. והנה פתאום רחל לפי אמא שלי פרסמה שיר בפסבדונים, זאת אומרת לא בשמה אלא בשם מיכאל ברנשטיין. לא, מותר, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אחרי שרחל נפטרה, וזלמן שזר, בשוב אז קראו לו, הוא כינס את כל השירים לספר אחד, אז אמא שלי שהייתה בקשר איתו מזה שהיא פעם בשבוע הביאה לו את השירים, שאלה אותו דרך אגב, מי זה אותו מיכאל ברנשטיין? אז שזר אמר, לא, אין אחד כזה, זה פסבדונים, זה סתם נתנה מיכאל ברנשטיין, כי זה קצת מוזר, בדרך כלל פסבדונים זה לא איזה שם כזה, אבל שיהיה. בינתיים זלמן שזר הלך לעולמו, והעיזבון שלו עבר לשופט כהן. השופט כהן הלך לעולמו, והעיזבון שלו הגיע לארכיון גנזים של הסתדרות הסופרים. ואז יהודי אחד מקיבוץ נען, הלך מרוסיה, זאת אומרת, רוסיה לא מעלייה האחרונה,
אנשי עלייה שלישית או רביעית, הוא הלך לארכיון גנזים לקרוא משהו, והנה הוא גילה אוצר. הוא גילה מכתבים של מיכאל לרחל. והוא גם הוציא ספר, הספר הזר, אבל בספריות יש, אולי אפילו בספרייה פה, ומכתבי מיכאל לרחל. ומה שמתברר, שרחל בטולוז הכירה יהודי, קוסמופוליט, היום זה נקרא גלובליסט, זאת אומרת אחד שהוא לא ציוני או משהו כזה, מה פתאום ציוני או לאומי, הרי לאומיות זה משהו ימני כזה, לא טוב, אנחנו גלובליסטים, אנחנו הומניסטים, אז הוא אמר מה, הוא אהב אותה, אבל היא אמרה לו, בסדר, רצו להתחתן, אבל היא אמרה רק בארץ ישראל, מה פתאום ארץ ישראל? לונדון, פריז, אני יודע, מוסקבה, שיהיה, אבל מה פתאום ארץ ישראל? והם לא התחתנו. בינתיים רחל הגיעה לרוסיה בזמן המלחמה, וגם הוא הסתובב לו בכל מיני מקומות, ויש המכתבים שלו אליה, אבל יש גם המחברת של רחל עם מכתבים, עם שירים ברוסית, וחלק מהשירים ברוסית, כשאתה לוקח את המכתבים שלו, שכמובן ברוסית, אבל תורגמו, ולוקח את השירים של רחל ברוסית, אז הם מכתבים, זאת אומרת, היא כתבה לו מכתבים, אבל בצורת שיר, שמשם אפשר גם ללמוד לא מעט דברים על איפה רחל הייתה ומה עשתה. בינתיים רחל כאמור הייתה בארץ, והייתה חולה, והיא כתבה את השיר הזה כבר בתקופת המחלה, ומיכאל ברנשטיין חזר לרוסיה כמו אידיאליסט, שהוא חוזר למולדת הראשונה או השנייה, וכמובן נשלח לסיביר, והוא שם נמק בסיביר, והיא נמקה בתל אביב, והיה לה חלום שנו בכל זאת איפה אתה רחוקי שלי, שאם תגיע אז אנחנו נהיה ביחד ואתה תעזור לי. לאחוז בידו ולפסוע לאט. אז אמא שלי כאמור כל יום הייתה מגיעה לרחל, ויום אחד היא באה לרחל, ורחל הייתה עצובה. אז אמא שלי שאלה אותה, דודה, למה את כל כך עצובה? אז היא אמרה לה, סוניצ'קה, אמא שלי הייתה סוניצ'קה, איך אני לא אהיה עצובה שאני עוד מעט אמות ואין לי ילדים? אז אמא שלי אמרה לה, דודה, כשאני אתחתן, אם אני אתחתן, לא בטוח, אבל אם אני אתחתן, אם יולי תהיה לי בת, אז לביתי אני אקרא רחל. ולמחרת, כשאמא שלי באה לשוב כמדי יום, פניה של רחל נהרו, היא נתנה לדף נייר, ואמרה לה, לכי לעיתון דבר. ואז היה שם שיר, שאני אקרא לכם את השיר. תקראינם בשמי לביתך הקטנה, להציב לי יד, כה עגום לעבור לעד. שירי היתום זה ניגון ערבי של אדם, היא תשמיע תמשיך בבוקר יום. זכותי שניתק ישוזר אל ביתה נכדתה למרחק. אחרי 17 שנים נולדה לי אחות, והאחות הזאת היא פרופסור היום, לא דוקטור, לא, פרופסור זאת היא, כן. זאת היא, אבל היא כבר נגיד בת 3 או משהו, אחרי 17 שנים, מי ששמע, פרופסור רחל מילשטיין, שהיא בעצמה גם התפרסמה כרקדנית בטן וכמומחית לתרבות האסלאם. אז זה, אתם רואים, הנה שיר, אני כמובן קשור לשיר אורי. בן יתר הבטיחה לה שאם יהיה לה בן היא תקרא לו אורי, ואז סביב זה היא כתבה את השיר בן היה לי ילד קטן שחור תחתנים ונבון, שזה אני כמובן. אורי אקרא לו, אורי אקרא. וככה יצא שברחל בעצם אף אחד לא טיפל, חוץ מאמא שלי כמובן, ובסך הכל יש עוד דברים שצריך לעשות. וכיוון שהיה להם ייסורי מצפון, אז הם לחצו עליה שהיא תגיע לבית חולים. אני לא יודע אם אתם ערים לזה, שאנשים לא רוצים ללכת לבית חולים, לא רק היום אלא גם אז, רוצים, אם אפשר לומר, למות בבית, למות בחדר, מה פתאום לבית חולים? ואז לחצו עליה, והייתה גם איזה מין דעה שבגדרה האוויר מרפא שחפת. אמרו לה, תלכי לשבועיים, 3 או משהו כזה, ושלחו אותה לגדרה, היום נדמה לי זה בית הרצפלד. והיא הייתה שם, מאוד לא רצתה להיות, ביקשה שיחזירו אותה, ופה אני גם נותן בספר פתקים שהיא שלחה לברכה חבס, וביקשה שיחזירו אותה, אבל ב-15 לחודש אפריל התחילה הגסיסה.
ואז החליטו הרופא בגדרה לשלוח אותה לבית חולים. אבל בתל אביב, כיוון שכסף לא היה, ואני לא צריך לספר לכם שב-1931 כבר היו מכוניות, אבל שלחו את רחל הגוססת על עגלה רתומה לסוס. ובכן, עגלה רתומה לסוס מטלטלת, אפשר למות באמצע רק מהטלטולים. ובכן, עגלה רתומה לסוס, שלחו אותה עם עגלון והרופא ואחות. והנה כשהם היו בדרך, רחל ביקשה את הרופא לסטות מן הדרך ולהיפרד ברחובות מאדם אחד. לא, אמר הרופא, אי אפשר, צריכים מהר להגיע לבית חולים. אני מבקשת לסטות מן הדרך ולהיפרד מאדם אחד. ממי שאל הרופא? מן הקדימון. הקדימון, אז הרופא אמר לעגלון, תפנה לכיוון רחובות. ואז, כמו שאתם כבר שמעתם היום, היו לי הרבה שיחות עם נקדימון, ומה שסיפר לי נקדימון זה כך. עמדתי בחצר ביתי, והנה הגיעה עגלה, ובעגלה היה שלד אדם, ורק עיניה הכחולות הגדולות, מהם הצלחתי להכיר אותה. ורחל אמרה שלום נקדימון, ואני אמרתי לה שלום רחל. והרופא נתן אות, והעגלה זזה, שמעתי חרחור. עמדתי בחצר ביתי ובכיתי. והעגלה הגיעה לתל אביב, והשאירו אותה בחדר מיון, ולמחרת מצאו את רחל מיתה. האחות הראשית של חדר המיון סיפרה שכנראה המילים האחרונות שאמרה רחל בחייה לאחות, האחות סיפרה שהיא רצתה לתת לרחל איזה משהו לכאבים, איזה מורפיום, ואז רחל אמרה לה, הניחי, אני רוצה להחיש. ואז כשרחל נודע שהיא נפטרה, פסקה המלאכה והניחו את ההון שלה על יד בית דבר, שזה היה ברחוב אלנבי בשעתו, על יד הוועד הפועל, לפני שהוא עבר לרחוב ארלוזורוב, ואז לקחו אותה במכונית ושלחו אותה לכנרת. יש לה שיר שאם לא הם נתנו לי לחיות בחיי בכנרת, שיגדרו אותי שם. ואז בכל מקום שהגיע, נגיד לחדרה, לעפולה, לנהלל, עצר האוטו, והיה שם איזה כנס וטקס ודיברו, בסוף הגיעו לכנרת ושם קברו אותה, וכמו שאמרנו, מאז עולים אליה לרגל. עוד אתמרמר כרחל האם, עוד אתפלל כחנה בשילה, עוד אחכה לו, עוד אחכה, עוד אחכה, אורי שלי. בן לו היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לחוז בידו, לפסוע לאט, בשבילי הגן, ילד קטן.